ערב שבת שלום פה מהצפון. אני מסתובב פה ברחובות העיר ואני מקבל הרבה אהבה לארגון להבה. ויש אנשים ששואלים אותי, תגיד לי, יש עכשיו ראש ממשלה עם כיפה, נו איזה קידוש השם. אז התשובה היא בפרשה שלנו. זאת חוקת התורה. הכיפה לא מסמלת שום דבר. מה שמסמל, האם האדם מקבל עליו עול מלכות שמיים, את חוקת התורה. זה שאתה הולך עם כיפה, אולי גם עם זקן, זה לא אומר כלום. אתה יכול להיות בעל לשון הרע, אתה יכול לעשות הרבה עבירות גדולות. אבל אם אתה באמת מקבל עול מלכות שמיים, עושה את מה שהשם מצווה, אז זאת חוקת התורה. אנחנו רוצים פה ראש ממשלה לא רק עם כיפה, מישהו שמקיים את חוקת התורה, גם המצוות שאנחנו לא מבינים. זה מה שאנחנו צריכים פה במדינת ישראל. שבת שלום.